דור חדש של ג'ירפות ירושלמיות נולד בחודשים האחרונים. הגורים הם ירושלמים אמיתיים, שכן הוריהם נולדו גם הם בירושלים. כמו תמיד, לידת ג'ירפה היא אירוע מיוחד מאוד. כל האימהות מגוננות על הגור הצעיר, והוא עומד בקושי על רגליו הארוכות ומנסה להכיר את הסביבה ואת כל המשפחה. בימים הראשונים נשארים האימהות והגורים בבית, ולאחר מכן הם יוצאים אל החצר האפריקאית. המפגש עם השכנים, הקרנפים, הזבות והדישונים, מדאיג תמיד את המטפלים. הפעם עבר המפגש ההדרגתי בשלום, והגורים גילו את החצר האפריקאית בסקרנות והתלהבות גדולה. אצלנו בתצוגה האפריקאית היום לראשונה הוצאנו את שני הגורי ג'ירפות שלנו. לנקבה בחרנו את השם רותם, כמובן על שם הילד רותם שהמשפחה שלו הייתה כאן. ואת הזכר שלנו קראנו לו אדיס, על שם העיר אדיס אבבה. מה שעשינו הפעם, בשונה מפעמים הקודמות שהיו לנו ג'ירפות, את הזברות השארנו בהפרדות שלהם למטה, וככה לאט לאט ניתן להם להכיר את הדיירים. זה תהליך ארוך, אנחנו צריכים לזה נשימה ארוכה, ואני מאמין שיהיה בסדר, כמו שבדרך כלל זה נגמר לנו בצורה טובה מאוד. כשתבקרו בתצוגת הפינגווינים, ייתכן שתבחינו במבנה מגודר הנמצא בצידי התצוגה, ובו שוכנים גוזלי פינגווינים. זהו חלק מתהליך האימון של הגוזלים. כשהגוזלים בני כחודשיים, הם מתחילים את תהליך האימון, שמטרתו להרגילם להאכלת יד, כדי שנוכל להגיש להם טיפול רפואי בקלות. הפעם מטפל הצוות בשלושה גוזלים, ששניים מתוכם נפגעו על ידי פרטים אחרים בקבוצה, ולכן היה צריך להוציאם קודם לכן. הפינגווינים הצעירים לומדים לאכול בקלות יחסית. כל אחד בקצב שלו ולפי יכולותיו. לאחר מכן הם חוזרים לקבוצה והופכים להיות חלק ממנה. בצפריית הלורים תמיד צבעוני רעשני ושמח. הצוות מספק ללורים מתקני העשרה שונים, המחזקים את המיומנויות הטבעיות שלהם ונותנים להם עניין ומשחק. העשרה כוללת פירות חתוכים המוגשים להם על העצים, בריכות מים או מתקנים שונים המאתגרים את הלורים החכמים, המנסים להגיע אל המזון או הנקטר. הלורים נהנים בשמחה לאתגרים. הצוות והמבקרים נהנים מההתרחשות הקולנית, מאכילים את הלורים ונהנים גם הם.